הלילה אנחנו נמצאים בליל שישי של ימי השובבים, השבוע השישי, ליל שישי, שנה שישית. זה הלילה הכי גדולה מכל הלילות של ימי השובבים, ונהגו ישראל קדושים, מי שיכול הלילה להשתדל לקום מוקדם, אם יכול להיות ער כל הלילה לעשות תיקון כרת, הנה מה טוב ומה נעים. אם לא, שתדל לקום מוקדם לעסוק בתורה, בפרט אם יש לך זמן תקרא תיקון היסוד, זה דבר עצום מאוד, וזה נרמז בתחילת הפרשה, ואלה המשפטים וו. זה שבוע שישי, פרשה שישית, ואלה המשפטים, מתחיל בוו. אז המדרש אמר, ואלה מוסיף על הראשונים. מה הראשונים ניתנו מסיני? אף זה ניתנו מסיני. אבל גם זה רמז, שזה חל בדיוק השבוע, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, פרשת השבוע שאחרי מתן תורה, 53 מצוות נאמרו בפרשה. ממצוות עבד עברי, מצוות אמה עברייה, דיני רציחה, גניבה, טביחה ומחירה, כל מסכת בבא קמא נמצאת כאן. נזקי בור, נזקי שן ורגל, נזקי אש, דיני השומרים, ארבעת השומרים, מפתה, מחשפה לא תהיה, אלמנה ויתום לא תענון, דיני הלוואה, מצוות הלוואה, עם כסף תלווה את עמי, תעני עמך, לא תהיה לו כנושה, לא תסימון עליו נשך, מצוות שבין אדם למקום, עדות שקר, השבת עבדה, פריקת, עינה, דיינים, הונאה, הונאת הגר, שמיטה, שבת, שלוש רגלים, לא תבשל גדי בחלב אמו, בשר בחלב, כמה מצוות נאמרו כאן בפרשה, ביאור עבודה זרה, מצוות רבות. כמה הן? 53 מצוות. מואבי פירש, למה דווקא בפרשת משפטים נאמרו גן מצוות? זר הקדוש אומר, בתיקוני הזוהר, שיש לנו גן פרשיות בתורה, כמו שאמר שלמה המלך בשיר השירים, גן נעול אחותי חלה, גל מעיין חתום. מה זה גן נעול? גן? גן עדן. מה גן עדן של האדם בעולם? זה התורה הקדושה. 53 פרשיות נאמרו בתורה. אם נספור, 54. יש 54. אלא שפרשת וזאת הברכה אנחנו לא מחשיבים, כיוון שאנחנו לא קוראים אותה בשבת. אז 53 פרשיות, זה גן. הגן עדן של האדם בעולם זה התורה הקדושה. רבי פירש, בדרך רמז, לא בחינם התורה כתבה בפרשת משפטים, אתה עורך דין, לא? אז לא בחינם התורה כתבה פרשת משפטים 53 מצוות, ללמד אותך שאחרי מתן תורה, יש לנו רמז לכל התורה כולה בפרשת משפטים 53 מצוות, כנגד 53 פרשיות שיש בתורה הקדושה. זה פרשת משפטים. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. מה זה אשר? מה לכאורה זה מיותר? מה זה אשר תשים לפניהם? אלא מדרש אומר שבאו לפני רבי עשה. מדרש אומר כך, מלך במשפט יעמיד ארץ ואיש תרומות יהרסנה. מה הכוונה? אומר רבי עשה לפני שנפטר, בא אצלו בן אחותו, אחיין שלו, בא לדוד שלו, בא לפניו, ראה את הרב בוכה, אמר לו, רבי, מה יש לך? מה קרה? מה אתה בוכה? מה? אולי אדם בוכה לפני פטירתו כי לא למד תורה מספיק. אמר לו, רבי, מה אתה בוכה? בגלל ללמוד תורה? אתה רבי עשה? כולנו תלמידים שלך, כולנו למדנו ממך תורה, כולנו למדנו לך מצוות ומעשים טובים, מה אתה בוכה? מלא תורה יש לפניך. והנה הרב ממשיך לבכות. אמר לו, שמה יש גמילות חסדים שלא עשית? ועל כל מידות שהיו בך היית מתרחק מן הדיינים ולא נתת רשות על עצמך להתמנות על צורכי הציבור? גמילות חסדים עשית, אלא מה? לא רצית להיות דיין? בשביל זה אתה בוכה? אמר לו, בני, עליה אני בוכה שתן דין וחשבון על שהייתי יכול לעשות דיניהם של ישראל. אדם שהקדוש ברוך הוא נתן לו חוכמה בינה ודעת להיות שופט
בעם ישראל להיות דיין לפי דיני התורה, לא לפי דינים של משפטים של עותומנים או כל מיני כאלה. פעם אמרו השופטים, אנחנו לא, אין לנו בעיה ללמוד לפסוק לפי התורה, למה אנחנו לא פוסקים לפי התורה? אנחנו לא מבינים ארמית. מה עשה? עשה הרב עדין שטן זייץ, עשו עוד כמה חכמים, ביארו את כל התלמוד, ביארו אותו לעברי. באו, הביאו להם את התלמוד העברי, אמרו לא, זה כבר של הדור הקודם, אנחנו מחפשים דינים חדשים. זה תירוצים. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, דרשה הגמרא בגיטין פחת, לפניהם לא לפני עובדי כוכבים. אדם צריך ללכת לפי פסקי התורה, לפי דיני התורה. למה אם אדם לא דן לפי דיני התורה, הרי זה אומר הרמב״ם, הרי זה מרים יד בתורת משה רבנו. ומשפטים, לפי התורה הקדושה. על זה אמר, ואיש תרומות יארסנה. אז אחד אומר, תשמע, זה לומד תורה, הוא תלמיד חכם כבר. אומר לו, תשמע, יש פה דיינות. בוא, תלך להיות דיין. אומר, לא, מה אני, מה חיי, מה לי ולהיות דיין, מה לי? ואלה המשפטים אשר תעשי, איש תרומות יארסנה, רבי יעשה בוכה לפני פטירתו, למה לא הלכתי להיות דיין? אם אני דיין, הולך לפי דיני התורה, הייתי מציל, עשוק מעושקו, גזול מגמי, כן, אדם שנגזל מגוזל שלו וכך יוצא בזה. כמה אדם צריך ללמוד, ואם אדם צריך ללמוד מכאן, שאם יש לו מלווים, כן, אם יש לו אדם תלמיד חכם, אתה יודע, לך תהיה דיין. רבנו עובדיה, חכם עובדיה יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה. קשה להגיד את זה. ועוד איך קשה? לא, בלשון אהבה. עלן השלום. הוא, הגבר, הוא קם על, שתמיד היה מעודד את הצעירים ללמוד דווקא דיני דיינות. לך תלמד חושן משפט, היה אומר להם, ואני ימנה אותך דיין. לך תלמד, אני ימנה אותך דיין. לפני כמה שנים, כל 10 שנים יש בחירת דיינים. אז הביאו לפניו דיינים, אחרי זה, אמר להם, אני רוצה להצטלם איתם. צילם אותם. הרי זה אמר, אני רוצה את התמונה הזאת גם לתלות על ידי. דיינים, זה הדבר הגדול ביותר שיש לנו בעם ישראל. הקדוש ברוך הוא אמר, כמו שהגמרא אמרה, במשנה אמרה בסוף פרק א' דאבות, השלושה דברים העולם קיים, על האמת, על הדין ועל השלום. אדם שזוכה לדון דין אמת לעמיתו, אומרת הגמרא, הרי זה נעשה שורו במעשה בראשית. כדברי הגמרא בפרק כמה דסנהדרין. על זה אמר, אלה המשפטים אשר תשים לפניהם. מה זה אשר תשים לפניהם? כמו כי ישרוני בנות. ישרוני זה שבח. יש לך שבח אם אתה זוכה לדון דיני תורה. אדם שהולך לפי לדון דיני התורה, יש לו שבח. על זה אמר, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. עוד רמז כאן, מה זה ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם? למה התחיל בזה? אלא, מספרים הגאון רב שלמה קלוגר עליו השלום, הוא היה ילד קטן, אבא שלו נפטר ואמא שלו הייתה אומרת לו, אתה צריך לפרנס את הבית. ילד קטן היה הולך, שר שירים ברוסית והולך בעיירה והיה מוכר להם כאחים. והנה עבר שם בדרך שוק, עבר שם המגיד מדובנה. המגיד מדובנה שומע ילד קטן מוכר כאחים ושר כל מיני שירים ברוסית. המגיד מדובנה ראה שהילד הקטן הזה יש לו מלא חוכמה, דרך ארץ, ואיזה קול נעים יש לו. אמר לו, תגיד לי כמה עולה? אמר לו, כל כך עולה 2 שקל. אמר, אני רוצה לקנות לך את כל הסלסלה. אומר לו, יהיה ברוך, קנה ממנו את כל הסלסלה. אחרי זה הוא בא לרוס לבית, אמר לו, איפה אתה הולך? אומר לו, אני גר שם. אומר לו, מה מעשך? אמר לו, הנה אתה רואה. אמר לו, אם תבוא ללמוד תורה. אמר לו, מי יחלקל את המשפחה? אמר לו, אני יחלקל. וככה הכניס אותו ללמוד תורה. בסוף רב שלמה קלוגר נעשה גאון הגאונים, אחד מגדולי פוסקי הדור, וזכה לכתוב ספרים כמניין שלמה. 375 ספר הרב כתב, ועד היום מוציאים את הספרים שלו מכתב יד, עוד לא גמרו להוציא. כל איזה כמה חודשים יוצא ספר מכתב ידו. על כל 5 חומשי תורה, כל פרשה ספר, כל פרשה ספר, עווה, קרס, חוכמת התורה. גאון הגאונים היה, בעל שאלות ותשובות,
האלף לך שלמה, היה גאון עולם. זה גאון גדול היה, רבי שלמה קלוגר, מספרים עליו, בא פעם איזה, היה איזה סוחר אצלו, היה סוחר מרטף יין, והיה מתעשר, היה אצלו איזה משרת שהיה עובד, ומרוויח, כל פעם שם איזה דינר, השתיים שם לו בצד. והנה הוא אמר, נצבר על ידו 200 זהובים, 200 דינרי זהב. אבל איפה המקום הכי טוב לשמור? הוא אומר, המקום הכי טוב לשמור זה בתוך המרטף. ערב שבת, רץ רץ, לקח את כל השקית הזאת, עשה את זה למטה, ובא אחרי המוצאי שבת, בא ללכת, ביי, סיים את העבודה, יש לו 200 זוז, בא, בא להביא את 200 דינרי זהב, רואה אין שם כלום, מבין, למי יש מפתח? רק לבעל הבית, מי יכול לגנוב? רק בעל הבית. מיד רץ לרבי שלמה קלוגר, אמר לו, כבוד האב, כך וכך וכך. טוב, טבע אותו לדין. בא, בא בעל הבית, בא הגביר, אומר לרב, בי הרב חושד? אמר לו, לא, חס ושלום, אתה מקבל את דבריך. אלא מה? מה יש לך שם? אמר, אני שם מרתף של יין. אומר, ודאי אתה יהודי, אתה צדיק, אתה לא גונב. ודאי איזה אחד מהגויים שם, העבדים שלך נגע שם. אם ככה, אז אנחנו צריכים להריז שכל היינות שלך יין נסך. אם גוי נוגע ביין, הכל זה נע... אז מיד מיד צריך להריז בעיר שצריכים לשפוך את כל היין ולא יקנו ממך. זה הבין, מה לא לא לא, כמו ברב, אני גנבתי, אני גנבתי. לא רוצה להפסיד את כל. רואים מכאן, לא מספיק שאתה תהיה, תלמד את התורה, אתה צריך שאתה תהיה חכם. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. רבי יוסף חיים בזה מספר על סבו. היה הגאון רבי משה חיים, היה הרב של בבל. מספרים עליו, כך מספר רבי נשחי, אומר, היה אדם אחד גנב לחברו, היה להם דין. זה תובע אותו, נתבע. צריך תמיד אדם להשתדל. יש לי שאלה, יש לי תביעה, אני הולך לתלמיד חכם. לא הולך שם על בית המשפט, לבוא לתלמיד חכם. אם לא עזר, אז אם יש אישור על ידי תלמיד חכם, אז מותר ללכת לתבוע לערכאות. אבל סתם ללכת לתבוע לבית המשפט, צריכים לדעת שזה איסור תורה. אסור לי לשפוט אצלם. יש לנו משפט והתורה הקדושה. והנה, אותו הרב, רבי משה חיים, באו אצלו. זה אומר כך, זה אומר כך. הוא אמר לו, אני מוכן להישבע, כן, בספר תורה, שאני לא גנבתי. אמר לו הרב, אתה מוכן להישבע בספר תורה? אני לא הולך להביא לך, אני הולך להביא לך את שני לוחות הברית. הוא מיד אמר לשמה שלו, רוץ מהר, תטבול במקווה ותביא לי את שני לוחות הברית. זה מיד מה הבין? זה שני הלוחות הברית של משה רבנו, שהם באו ועברו בגלות והגיעו לבבל והם נמצאים אצל הרב. מיד אמר, הרב לא, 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 לא מוכן להישבע בשני לוחות הברית, שני לוחות הברית אני לא. הרב מחילה, אני החייב, אני הולך לשלם. זה היה חכם. בכלל היה לרב שני לוחות הברית? לא. יש ספר, אשלה. שמה, זה ראשי תיבות, שני לוחות הברית. הרב לא שיקר. זה חוכמת, חוכמת חיים של חכמי ישראל, שהם, כמו שאמר הפסוק, החוכמה תחיה בעליה. ברגע שיש לאדם חוכמה, אז על ידי זה הוא זוכה להצליח במשפט. מספרים על בעל הנתיבות המשפט, רבי יעקב מליסה. גון הגאונים, מה ההבדל בינו? הוא כתב חיבור על כל חושן משפט. וגם חברו בן דורו, הגאון רב אריה, לי בעל הקצות החושן, גם הוא כתב חיבור שלם על כל חושן משפט. ספר קצות החושן התפרסם בכל העולם כולו. כולם היו לומדים אותו. נתיבות המשפט, לא כולם היו לומדים. חלקם היו... יום אחד, בעל הנתיבות פוגש את הקצות החושן, אומר לו, למה בספר שלך כולם לומדים? ובשלי לא כולם לומדים. אמר לו, ההבדל פשוט. הוא אומר, אתה הרב, אתה בעל הנתיבות, אתה ער עד שתיים בלילה. מראה לרב עובדיה היה תמיד ממליץ על עצמו את הפסוק, ובשתיים יעופף. הוא אומר, מגיע שתיים בלילה, אני הולך לישון. אז הוא, עליו השלום, היה יושב לומד תורה עד שתיים בלילה, והוא היה כולו בעייפות גדולה, אז רק הוא כותב את החידושים. קצות החושן היה ישן מוקדם, קם מוקדם. מה ההבדל? זה שהשן מאוחר וכותב את הפסקים, אז הוא כותב אותם כבר בקיצור, למה הוא כבר עייף? הוא אומר, די, אני רק אכתוב את החידושים ואגמור. אבל זה הקצות החושן, היה קם מוקדם, כותב את זה בברירות, כותב את זה בהיר. והנה, יום אחד בא איזה שני אנשים, באו לפני הרב,
יש לנו דין לך. מה? זה הלך בשוק, אומר, זה המטבע שלי. מיד בא חברו, אומר לו, אתה גנב, זה המטבע שנפל ממני. זה מטבע ששווה הרבה כסף. והנה, רבי יעקב מליסה ראה, שזה לא כל כך מדבר אמת. אומר, אבל מה, איך אני אגיד? צריך להביא ראיה. הוא אמר לשניהם, תצאו מהחדר. ואז הרב היה מדבר כאילו לעצמו. אוה, הנה, זה המטבע, אני רואה, יש לו שם, על יד הכיתוב שם למעלה, איפה הוא המנורה, יש שם החור. אוה, אז אם הוא ייתן לי את הסימן הזה, זה סימן שזה שלו. והנה, בא רבי יעקב מליסה, חבר'ה, תיכנסו. תראו, אני החלטתי, אם יש לכם סימן על הדינר, אני אתן לכם אותו. אם אין לכם סימן על המטבע, מיד קפץ אותו האיש. אמר הרב, אתה תראה שם איפה המנורה למעלה בכיתוב, יש שם חור. מיד מוציא הרב את המטבע, אומר, איפה? אין פה שום חור. זה רק מראה לך כמה החוכמה של הדיינים, של חכמי ישראל, צריכים להיות בשעה שהם פוסקים את הדין. היה הגאון רבי אליהו חיים מלודז. גם אצלו מסופר שבא אצלו איזה סוחר אחד, אמר לו, הרב, תראה, אני, יש לי פה הרבה כסף, התארחתי פה באיזה הוטל, באיזה בית מלון, התארחתי שמה, שמתי את כל הכסף מתחת הקרית, והנה, יצאתי לעסקים, בא להוציא כסף, רואה שזה לא אצלי, חוזר למלון, רואה אין שם כלום, לקחו אותו. מיד טבע את בעל המלון. והנה, שניהם באו לפני, גם זה אותו הסוחר, וגם זה בא אותו בעל מלון, שניהם נמצאים שם. בא הרב, אמר לו, נראה שאתה אומר אמת, תגיד לי בינתיים, יש לך אולי איזה טבק? הוציא קופסה טבק, והנה הרב מריח, אומר לך, בוא תריח גם אתה. אז הוא אומר לו, אני אוהב טבק, תביא לי עוד. מריח, עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת. ובינתיים, יצא הרב, אמר, רגע, אני כבר חוזר, שנייה, יצא הרב בחוץ, בעל השמה של הבית דין, אמר לו, קח את הטבק הזה, רוץ מהר לאשתו של בעל המלון, תגיד לה, שאת אותו ארנק ששייך לגביר שהיה שם, בעלך אמר שלתת לו, והנה זה הסימן, זה הטבק שלו, זה הקופסה. לא עברו, לא עבר כמה רגעים, והרב רץ, השמש רץ, החזיר לו. ככה, רואים מכאן כמה חוכמה צריך במשפט. לא מספיק שאדם ילמד את התורה הקדושה, אלא גם צריך שיהיה חוכמה. וזה מה שאנחנו לומדים בפרשת שבוע, והשוחד יעבר עיני חכמים מסלב דברי צדיקים. אדם צריך להיזהר, שכשהוא מלמד, שכשהוא דן דין, ייזהר שלא לקבל שוחד. למה? אם אדם מקבל שוחד, אז מתי מתעוות לו כל הדין. כמו שהגמרא מספרת מסכת כתובות, היה הגאון, רבי יחזקאל הדיין. הוא היה מגדולי הדיינים, בזמנו של הגאון רבי עבדאללה סומך, בעל הזבחי צדק. באו אצלו שניים לדין, והנה, הרב רואה שהפסק נראה לראובן. ראובן זכאי ושמעון חייב. באמצע, הרב אומר להשמה שלו, לך תקנה לי טבק, אני מרגיש שאני צריך לעיין טוב בסוגיה. טוב. מי היה שמה? שמה שיוצא, בא אחד מהדוינים, אומר לו, איפה תרץ? אומר לו, אני הולך פה לשוק. שילמה לך. להביא טבק לרב, עזוב אותך, אני יש לי קופסת טבק. שם קופסת טבק שלו והכניס בפנים מטבע גם. והנה, לא עבר דקה שתיים, השמש נכנס בחזרה, הרב היה מעיין, לא כל כך שם. חזרת מהר, ולא שם לב כמה זמן עבר, רק ראה שזה היה די מהר. והנה הרב מתחיל לעיין בסוגיה, פתאום הוא רואה ששמעון זכאי וראובן חייב, הפוך ממה שהוא חשב מקודם. קודם חשבתי ראובן זכאי ושמעון חייב, עכשיו אני רואה הפוך, איך יכול להיות? אמר להם, תראו, אני מפסיק את הדיון עכשיו, אני אעיין בבית בסוגיה, ואחרי זה אני אתן לכם תשובה. והנה, הרב היה מעיין בסוגיה, כל הלילה פותח ספרים, פותח ראשונים, פותח אחרונים, ולבנתיים הוא לוקח מהטבק. פתאום ככה בשתיים, שלוש בלילה, הגיע על המטבע. רואה מה? רואה מטבע? אומר, איך יכול להיות? מה זה מטבע בתוך הטבק?
התפלה. והנה, עיר הבוקר מיד רץ לביתו של השמש. אומר לו, תגיד לי, אתה מאיפה קנית את הטבק? אומר, למה הרב שואל? תגיד לי, מאיפה הטבק אתה קנית לי? אמר לו, מחילה כבוד הרב, זה לא הטבק שלי, זה שם אותו שמעון, ביקש. עכשיו התגלה העניין. והנה בבוקר, שני אלה חזרו, וזה שמח, באו ראובן ושמעון. בא הרב, אומר לשמעון, תגיד לי, אתה יודע את הפסוק שכתוב בפרשת משפטים, השוחד יעבר עיניך? הוא אומר לו, כן. זה המטבע הזה, מי שם לי אותו? מיד הוא בוש. וככה הוא נפסקה הלכה כהלכתה, והשוחד יעבר עיני חכמים. כמה חוכמה של אדם צריך להיות שהוא פוסק את הדין, שלא ייקשל בהלכה, שלא ייקשל בהוראה. כמה אנחנו מתפללים כל יום על העשיר והשופטנו כבראשונה ויועצנו כבתחילה. אנחנו מתפללים שהמשפט שאנחנו הולכים אליו שיהיה משפט של תורה. זה אמר, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. אחרי זה אמרה התורה, כי תקנה עבד עברי, ששנים יעבוד ובשביעית יצא לחופשי חינם. אם בגפו יבוא, בגפו יצא. אם בעל אישה הוא ויצא אשתו עמו. מה העניין זה? למה התורה הקדושה, אחרי מצוות מתן תורה, אחרי עשרת הדיברות, באה התורה ופותחת בפרשת עבדים. חסר מצוות לפתוח? אלא במצוות עבד עברי, אלא כתב דון יצחק אברבנאל עליו השלום, וכך כותב רבנו אברהם סבא, כך כתבו כמה מהמפרשים, הרמב"ן מזכיר רבנו בחייא עליו השלום, כיוון שאם נפתח ונראה שהקדוש ברוך הוא מדבר איתנו בעשרת הדיברות, מה הוא אומר לנו? אנוכי אדוני אלוהיך שהוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. מה הקדוש ברוך הוא דיבר? שהוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. כיוון שהקדוש ברוך הוא הזכיר דין העניין של עבדים, לכן גם התורה באה פה והתחילה עבדים. אבל יותר מזה, כיוון שיהודי צריך לדעת שהוא נמצא בעולם הזה, יש, אנחנו עבדים של הקדוש ברוך הוא, כי לי בני ישראל עבדים הם. אנחנו עבדים של הקדוש ברוך הוא. כשאדם נמצא בעולם צריך לדעת, ממיני מיכאל, משמאלי גבריאל, ועל ראשי שכינת אל, שיביתי השם לנגדי תמיד. הקדוש ברוך הוא נמצא איתי כל רגע ורגע, רואה אותי, שומע אותי, מרגיש אותי, חי אותי. כי תגנה עבד עברי. תדע שאתה בעולם הזה, אתה לא חופשי, אתה עבד של הקדוש ברוך הוא, עכשיו היית עבד במצרים, עכשיו ממצרים נהיית עבד של בורא עולם. אלא מה, הרבה פעמים אדם אומר, מה לי ולמצוות? המצוות האלה מה עושים לי? הם מטריחים אותי, זה תרחה בשבילי, מה אני עובד כל כך קשה, מה? כי תקנה עבד עברי, תדע לך שאתה עבד של הקדוש ברוך הוא, ששנים יעבוד ובשביעית יצא לחופשי חינם. אומר רבנו אברהם סבא, מה זה ששנים יעבוד? זה רומז לכל הגאולה. כבר אומרת בעבוד עזרה בדפתת עמוד א', ששש אלפים שנה העולם עומד. 2,000 שנה הראשונות, 2,000 שנה תוהו. 2,000 שנה השניות, 2,000 שנה תורה. 2,000 שנה השלישיות, זה 2,000 שנה משיח, זה עכשיו. 6 שנים יעבוד, זה 6 שנים של העולם שהוא קיים, 6,000 שנה. ובשביעית, כל השביעות חייבים, זה זמן של הגאולה. לכן הגמרא אמרה במגילה י"ז עמוד ב', תראה, אם תספור את הברכות שיש לנו בתפילת 18, ברכה השביעית, ברכת הגאולה, גאל ישראל. גואל ישראל, ראינה ועוניין, ברבה רבינו מלך גאולנו, זה הברכה השביעית. הברכה השמינית זה הרפואה, זה ברכת השמינית ובמילה, כיוון שהמילה צריכה... כל ברכה יש לה סימן. כמו, בהתחלה אתה אומר מגן אברהם. בהתחלה זה חסד. אחר כך מחיי המתים יצחק. אחרי זה אתה קדוש, זה הקדושה. אחרי זה אתה חונה לאדם דעת. אדם שרוצה דעת, צריך לזכות לקדושה. וזה הימים האלה, בפרט הלילה הקדושה הזאת, ליל שישי של ימי השובבים, שבוע השישי, מעלתו מרבנו הרי גדולה ביותר מכל 6 שבועות שהיינו עד עכשיו. לכן תראה שבתי כנסיות שנהגו דווקא בשבת משפטים לעשות תעני דיבור ועושים רוב ככל העיר פה ברוך השם, כולם רגילים בזה, עושים בתי כנסיות 3 פעם את התהילים, תעני דיבור, תפילות. מה מיוחד? למה דווקא השבת הזאת? כי זה השבת השישית, היא מעלתה גדולה ביותר מכל השבועות האחרונות שהיינו. כן, זה אמר 6 שנים יעבוד ובשביעית יצא לחופשי חינם. רבנו הרמב״ם עליו השלום, סוגיה שלמה יש במסכת קידושין בכל דיני עבדים,
יש לנו כמה מצוות בפרשה שמלמדים אותנו כמה אנחנו צריכים לחשוב על הזולת, וכמה אנחנו צריכים לראות לא לצער את השני. הרמב״ם בפרק א' מהלכות עבדים, הלכה זן, כתב כמה דינים שאדם, קניתי אותו בכסף מלא, הוא עבד שלי, שילמתי עליו, אבל לא כל דבר מותר לעשות איתו. כל עבד עברי אסור לישראל שקנהו לעבידו בדברים בזויים שהם מיוחדים לעשיית העבדים. אתה בא אליו ואומר לו, קח לי את הבגדים האלה לבית המרחץ, קח לי, תוריד לי את הנעליים, שנאמר לו תעבוד בו עבודת עבד, אינו נוהג בו אלא כשכיר, שנאמר כשכיר כתושב עמך. מה מותר לך לעשות איתו? בשמה קנית אותו? מותר לספר לו שערו, לחבס לו כסותו, לאפות לו עיסתו, אבל לא יעשה אותו בלן לרבים או ספר או נחתום, אלא אם כן הייתה אומנותו קודם. לפני כן הוא היה ספר, גם עכשיו לא יכול לעשות אותו ספר. אבל לא ילמדנו כתחילה המלאכה כלל, אלא אומנות שהיה בה, היא שעושה, היא שעושה כשהיה עושה מקודם. רואים מכאן כמה אדם צריך להיזהר שיש לו עבד. בא הרמב״ם עליו השלום בסוף הלכות עבדים, פרק ת' הלכה ח' ואומר, תשמע עכשיו לגבי עבד גוי. תגיד, זה אולי רק עבד עברי יש לנו? לא, גם עבד גוי. מותר לעבוד בעבד גוי בפרך, נכון? אבל, אומר הרמב״ם, רוצה לקרוא את לשונו הטהור. דף על פי שהדין כך, מידת חסידות בדרכי החוכמה, שיהיה אדם רחמן, רודף צדק, ולא יכבידו לו על עבדו, ולא יצר לו ויאכילו וישקהו מכל מאכלו ומכל משקהו. אל תכבידו על העבד שלך, אל תצר לו, ולא זו בלבד, אתה אוכל אנטריקוט? תביא לו גם אנטריקוט. לא, אתה תאכל אנטריקוט, תביא לו כנפיים. תביא לו אנטריקוט גם. החכמים הראשונים היו נותנים לעבד מכל תבשיל ותבשיל שהיו אוכלים, ומקדימים מזון הבהמות והעבדים על סעודת עצמם. כמו שיש לנו דין שאסור לאכול לפני שאתה נותן לבהמה שלך, יש אחד יש לו כלב בבית, יש אחד יש לו תרנגולים, אתה יודע שאסור לך לאכול בבוקר ארוחת בוקר לפני שאתה מביא לו? קודם כל אתה תיתן לבהמה שלך, לאחרי זה לא אכלת וסבעת. ככה גמרא למדה בברכות דפנים, ככה גמרא למדה בגיטין. קודם כל הבהמה, קודם כל העבד, אותו דבר גם לגבי העבדים. אותו דבר, אותו הלכה, אותו דין. אבל רק אם אתה נותן לו אוכל קבוע, כל הזמן. הרי הוא אומר, כעיני העבדים אל יד אדוניהם, כעיני שפחה על יד גדירתה, וכן לא יבזהו. לא בגלל שהוא העבד שלך מותח לבזות אותו. יש אחד, עובד אצלו איזה ערבי, מדבוריה, שם איפה יש כל הכלי נשק. כל שבוע מוצאים שם כמה. כן, שם, כל המקומות האלה. הוא עובד אצלך, אתה שהוא, אתה מקלל אותו וזה. מי יתיר לך? מי יתיר? בגלל שהוא ערבי מותח לקלל אותו, מותח לבזות אותו? וכן לא יבזהו. הוא בן אנוש. הוא בן אנוש. נכון, הוא לא יהודי, אבל הוא בן אנוש. הקדוש ברוך הוא ברא אותו, הוא יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. וכן לא יבזהו, לא ביד ולא בדברים. לעבדות מסרן הכתוב ולא לבושה. צריך לבייש אותו. לעבוד איתו כן, לא לבייש אותו. ולא ירבה עליו צעקה וכעס, אלא ידבר עמו בנהת, נשמע טענותיו, ואין האכזריות והעזות מצויה אלא בגויים הערלים בלבד. אבל זרעו של אברהם אבינו, והם ישראל שהשפיע עליהם הקדוש ברוך הוא טובת התורה וציוון בחוקים משפטים וצדיקים, רחמנים הם על הכל. מפה אתה לומד במצוות העבדים כמה שאנחנו צריכים ללמוד להיות זהירים בכבוד של הזולת, כמה הכבוד של הזולת צריך להיות חשוב בעינינו. לא לחשוב זה מהו בכך, זה עוד איזה חבר, עוד איזה מישהו, מה יש בכך? הגמרא אומרת בירושלמי בראש שנה פרק ג', ירושלמי אומר, איפה נצטווינו על מצוות שילוח עבדים? ביותנו ביציאת מצרים. למה דווקא שם? למה דווקא הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו על מצוות עבדים? תשובה? דווקא כשאתה עבד, אז אתה יכול להרגיש מה יש לזולת. אבל הרי זה, תדע איך להתנהג אליו. אבל כשאתה לא עבדת עבדות, איך תדע איך להתנהג לעבדים? תראה, אדם שהוא עני, תראה, שהוא גדל ונהיה עשיר, תראה, הוא יודע יותר לדאוג לשני. מעשה היה נורא
בזמן הרב הקדוש רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, סנגורם של ישראל. מספרים עליו שהיה בזמנו אדם עשיר, קראו לו רבי זלמן. זלמן ביידיש זה מוש שלמה, זלמן. רבי זלמן הזה היה עשיר, בעל נכסים. והנה פעם אחת ערב כיפור מגיע, הוא יושב, עושה את הסעודות כהלכתם, אוכל בבוקר את הדגים, בצהריים הולך, עושה צדקות, נותן פדיונות, נותן פדיון נפש, מלא מצוות כרימון. והנה מגיע ערב כיפור, הולך לבית הכנסת עם הטלית, לפני כל נדרה יש תפילה זקה, מרקע את המחזור, יפה, מודר, מעור, מתחיל להתפלל, ריבון העולמים. באותה שכונה היה אדם עני, קראו לו רבי משה. רבי משה הזה מסכן, לא רק שהוא לא עשה סעודה המפסקת, הוא נכנס לצום כיפור מתוך צום, לא היה לו מה לאכול. אמר, מה, אני התבייש לבקש נדבות. מה אומר את ברכות דבר, מה יקום זולות לבני אדם? שהיה עני, ברגע שהוא מבקש כסף הפנים שלו מתקרקמות. אם הוא עני אמיתי, תראו, הוא מתבייש. אם הוא עני מזויף שעומד בתחנת אוטובוסים, סלח לי אדוני, אני צריך להגיע לחיפה, יש לך 20 שקל בשבילי. אז מה אתה אומר לו? בוא בוא בוא, תעלה, בוא ניתן לך, קח, תעלה לאוטובוס. לא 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 לא, לא אני צריך, בסדר. באת נתת לו, אחרי זה אתה רואה אותו במסעדה, יושב אוכל שם, ויש לו איזה אוטו למוזינה מלמטה. לא על זה אנחנו מדברים. זה באמת היה אני, אני אמיתי. והנה, אמר, אוכל לא אכלתי, אבל אולי אם אני אריח משהו, אולי יהיה לי קצת יותר קל את הצום. והנה היה בא רבי זלמן עם הזעור ומתפלל תפילה זקה. בא אצלו רבי משה הזה, אמר לו, רב זלמן, רב זלמן, אמר לו, נו, מה אתה צריך עכשיו? עוד רגע אנחנו כבר, כל נדרי, עוד רגע אנחנו מתחילים. אמר לו, יש לך אולי איזה קמצוץ סטאדק בשבילי? אוי, שמוישה, עכשיו הגעת, עכשיו עוד כמה דקות? לא, לא, לא. נהיה בשמיים על זה שערה גדולה. יהודי שלא אכל כל היום, ביקש ממך סך הכל קמצוץ של טבק, וככה פרפרת אותו, נגזר בשמיים שהגלגל יהפך. רבי משה העני יהפך להיות גביר גדול, ורבי זלמן העשיר יהפך להיות עני. והנה למחרת מוצאי כיפור, זה מנסה ללכת לבדוק איזה לולבים, משהו, פתאום הוא פוגש איזה בן משפחה. אמר לו, רב מוישה, שלום, מה נשמע? אמר לו, מה אני אגיד לך, אני, מה חיי? בקושי אני מחלקל את הבית, בקושי יש פרנסה, מצב בקנטים, מצב גרוע, אין מה לאכול, אין כלום. והנה, הגיע הרב, הגיע אליו, אמר לו, כמה אתה עושה? אמר לו, קח לך 300 רובל, קח, תעשה עסק. הביא לו 300 רובל, הוציא לו, והנה, התחיל בעסקים, ומתחיל לפרוח. קונה בתים, מצליח בנדלן, עד שתוך כמה חודשים כבר נעשה לעשיר גדול. ואילו רבי זלמן נהפכה שלייתו על פניו, מסכן, שמה נהיה בלגן. פתאום במסך נסה, פתאום במעם, פתאום משכנתה מפה, פתאום חובות. והנה אמר, יאללה, בוא נעשה עסק. עשה עסק, לא הצליח לו. אז בדרך כלל אדם שהוא עשיר אומר, לא הצליח, הפעם לא הצליח, פעם הבא יצליח. עוד עסק ולא מצליח, עוד עסק לא מצליח, עד שממש הגיע למש לפת לחם. מה, ריבונו של עולם, איך יכול להיות שהוא נהיה עשיר ואני עשיר נהייתי עני? מנסה, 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 לא רואה שום עבירה שהוא עשה. הוא אני סך הכל עושה מצוות, סך הכל עושה גבילות חסדים, אני תורם, אני עושה הכל. נסע לרב הקדוש רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, בא אצלו, אמר לו, כבוד הרב, יש לי שאלה, כך וכך וכך הסיפור. אמר לו, תדע לך שתנסה להיזכר, אולי אתה פגעת בו, אולי כבוד הרב, אני נזכר במשהו, אבל זה לא נראה לי שבשביל זה צריך להפוך את הגלגל. מה נזכרת? סיפר לו שערב כיפור היה ותפילה זקה,
והוא כבר היה עם המחזור של אור ומתפלל, וזה ביקש קמצות של דבק, ואמרתי לו, לא, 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 עכשיו. הוא אומר לו, הרב, תדע לך, זה בדיוק הבעיה. אמר לו, הרב, יש תיקון? אמר לו, ודאי שיש תיקון. אם יהיה מצב שאתה תבקש ממנו בשעת לחץ טבק, והוא לא ייתן לך, אז אתה תחזור להיות עשיר. והנה, חזרו הימים, עברו שבועות, עברו חודשים, והגביר הגדול, רבי משה, שהיה פעם עני ונהיה הגביר, יש לו חתונה לבת שלו. בשעה טובה ומוצלחת. חתונה, בא הרב של העיר, וכבר מסדרים את התלית, מסדרים את הכל. זה זמן של לחץ. עכשיו תבוא, תבקש נדבה עכשיו מהבן אדם. זה לא מתאים. מיד רץ, הרבי זלמן הזה רץ, רץ בין כולם, עד שהגיע לחופה. הגיע לחופה, אומר לו רבי מוי, אומר לו רבי מוישה, אומר לו מה אתה צריך? אומר לו יש לך אולי איזה קמצות סטבק בשבילי, בבקשה אני צריך. אמרו לו, עבדה, עבדה, ודאי, ודאי. מיד, במקום להוציא את הכתובה, מוציא טבק בכבוד. מיד התעלף רבי זלמן. תעלף! שפרו עליו מים, החזירו לו, מה יש לך? אני לא יכול לספר לך עכשיו, אחרי שבעת ימי המשתה אני אספר לך. והנה נגמר שבעת ימי המשתה, אומר לו, מה קרה, למה התעלפת? אמרו לו, אני יכול לספר לך את זה רק אם תבוא איתי לרמי ברדיצ'וב. מסעו שניהם לרמי ברדיצ'וב. וזה נכנס, אספר לו. הוא אומר לרמי ברדיצ'וב, לעשיר, עכשיו אתם תעשו חצי חצי. אתה נהיית עשיר בזכותו. הוא נהיה עני בגללך. תעשו חצי חצי וככה. כי תקנה עבד עברי, שש שנים יעבוד. אדם צריך שיהיה לו מידת הרחמים על הזולת. לבקש על הזולת, לחשוב על השני. לא מגיע לביתו, לחשוב על אשתך. אולי עכשיו קשה לה, אולי עכשיו לא הלך לה כל היום, אולי אתה יכול לעזור לה. שש שנים יעבוד ובשביעית יצא לחופשי חינם. מחשבה על הזולת. שופרים, הזכרתי בדיוק במעשה, שהיה בזה אדם עני. יום אחד הלך ברחוב, פגש אותו עשיר. הוא היה אדם נדבן. אמר לו, תגיד לי, מה יש לך, אדון יהודי? למה אתה נראה בצער? אז הוא אמר, מסתם, הוא עכשיו שואל אותי, מסתם בשביל הדעת ובשביל לעזור לי. אמר לו, מה אני אגיד לך? אני, יש לי בלי צרות. אומר לו, כמה? יש לי 10 צרות. אומר לו, מה הם? טוב, בא לוקח, השיר לוקח דף ועת, חליך טוב. אומר לו, מה יש לך? אומר לו, מה אני אגיד לך? אני כבר, יש בעיה בארנונה, והרבה הרבה זמן, עכשיו זה... כמה צריך? 5 רובל, כותב 5 רובל. הוא שמח, התחיל לדבר, אתה, כן, התחיל. אמר אותו, מה עוד? אמר לו, תשמע, יש בעיות במים, טוב, כמה זה? עוד 20 רובל, כותב, 20 רובל. מה עוד? תראה, צריך, מזמן לא קניתי בגדים לילדים, זה התחיל לשמוע, כבר התחיל להגיד, בגדים לילדים, צריך לסדר את הגינה, צריך לסדר את הארונות. סוף דבר, אמר לו, נו, כמה הגיע הוא בסוף? 150 רובל. טוב, בא השיר הזה, אמר לו, הנה, קח את הדף. כמה צרות יש לך? אמרת, 10, תראה, יש לך רק צרה אחת. רק 150 רובל עכשיו אתה צריך. זה משל. אנחנו, היהודי נמצא בעולם, צריך לזכור, שש שנים יעבוד ובשביעית יצא לחופשי חינם. בזה פירש מורבי את הפסוק, ורב יעבוד צעיר. מורבי אומר בדרך רמז. אבל יש אחד, אתה רואה אותו מיה, תלמיד חכם. מדרש כותב, 1,000 נכנסים להוראה, אחד יוצא. 1,000 נכנסים, אחד יוצא להיות גדול דור. הרב עובדיה תמיד היה אומר, ואם לא תהיה גדול הדור, תהיה סגן גדול הדור, גם טוב. גם טוב. אם לא תהיה סגן, תהיה סגן של הסגן, גם טוב. העיקר שתשאף, אז למדי לשאוף, לא יכול להיות תלמיד חכם. כמו שמספרים, חפץ חיים עליו השלום, זה הרב עובדיה היה אוהב לספר את זה. חפץ חיים תמיד היה אומר לתלמידים שלו, יש אחד שהוא פשוט חמי נותן לי השראה של הרב עובדיה. הוא זכה להיות בביתו של הרב עשרות שנים, אז הוא נותן לי השראה, ככה אני נזכר. והנה החפץ חיים עליו השלום, מספרים, היה אומר היום בא לישיבה, אומר להם, אני רוצה להגיד לכם משהו. מה? אתם יודעים, היה נפוליון קיסר. נפוליון קיסר היה אומר להם, תדעו, יום אחד לקש כל החיילים שלו,
היה להם, תראו, מי שלא שואף להיות גנרל, שיצא מהפלוגה. פה כולם צריכים להיות לשאוף גנרל. ככה חפץ חיים עליו השלום היה אומר. כל התלמידים שלי צריכים לשאוף להיות גדולים בתורה. אם תשאף להיות גדול בישראל, אז יהיה הסגן של גדול בישראל. אבל אם לא תשאף לה, כן, אדם צריך תמיד לשאוף לטוב. אומר מור אבי, וזה פירוש הפסוק. ורב יעבוד צעיר. בשביל להיות רב, בשביל להיות תלמיד הרם, יעבוד צעיר. כשאתה צעיר, תעבוד קשה, שש שנים יעבוד, אז בסוף בשביל תצא לחמשי חינם, בסוף תהיה תלמיד הרם גדול בישראל. אחרי זה אמר, אם בגפו יבוא, בגפו יצא. אם בעל אישה הוא, ויצא אשתו עמו. מה פירוש הפסוק? אלא, אומרים חכמי הקבלה, זה רומז לנשמה של היהודי. הנשמה שלה, כך כותב הגאון המקובל, רבי שמעון אגסי עליו השלום. הוא אומר כאן שני פירושים, אחד יותר מתוק מהשני. פירוש הראשון, הוא אומר, אם בגפו יבוא, בגפו יצא. אומר, אדם, מגיע לעולם, איך הוא מגיע? בלי כלום. ארון בא, ארון יצא. רק ההבדל יחיד, שכשהוא לעולם, אומר המדרש בקהלת, הוא בא ידיים סגורות, כשיוצא מהעולם ידיים פתוחות, מה הסקתי? אם בגפו יבוא, בגפו יצא. אומר עליו השלום, והנה מספרים, איזה שועל אחד ראה כרם של ענבים, אמר, אני רוצה להיכנס לכרם הזה, ענבים משובחים, אני אוכל. התחיל לעשות חור, כל פעם בשיניו חור חור, עד שנייה חור קטן, מצא, אוח, עכשיו אני אכנס, בא להיכנס, רואה שהוא שמן, הוא לא יכול להיכנס, מה עשה? עשה שביטת רעב, כמו אלה עשו עכשיו 17 יום, עשה שביטת רעב, והנה עשה שביטת רעב, שלושה ימים שלושה לילות לא אכל, היה שובבים, גם השואלים עושים, והנה השואל נכנס, מצא חור, נכנס בחור, ישב, אכל, נהנה, זלל, השמין. והנה, בא לצאת, לא יכול לצאת, סגור. סגר עליהם המדבר, לא יכול לצאת משם. מה עשה? היה צריך לעשות תענית שלושה ימים ושלושה לילות. תענית הפסקה. עשה שוב שלושה... איך זה נכנס, רעב, יצא רעב. אבל, היה שועל חכם. מה עשה? הוא ראה את ההוא, אמר אני אז. היה בתענית, נכנס. בזמן של התענית, נכנס בפנים, לא אכל שם. היה תופס אשכולות, זורק אותם לאחורי הגדר. עוד אשכול, זורק לאחורי הגדר. עוד אשכול, זורק לאחורי הגדר. ככה. אומר רבי שמעון אגסי, זה פירוש הפסוק, אם בגפו יבוא, בגפו יצא. אם בא לישהו ויצא אשתו, אם הוא אומר, אדם בא לעולם הזה, בא בלי כלום. בגפו יבוא, באת בלי שום דבר, איך שאתה בגוף שלך? בגפו תהיות בגוף, באת בגופך. איך אתה יוצא מן העולם? בגופך, בגפו יצא. אומר הפסוק, אם בגפו יבוא, בגפו יצא. בשביל זה ירדנו לעולם? לרדת, איך זה באנו, כך חזרנו? לא, אם בעל אישה או אם יש לך חוכמה, אז אתה יוסף בא לשיעורי תורה, עוסק בתורה הקדושה, התורה הקדושה נמשלה לאישה. אם בעל אישהו, אם יש לך חוכמה, אתה... אז אם בעל אישהו ויצאה אשתו עמו כשאתה יוצא מן העולם, אז מלווה אותך התורה הקדושה, מגנה עליך, פנלת עליך, שומרת עליך, כמו שהגמרא אומרת בסוטה, נפחפה לב, תורה אגונה מגנה ועצו למצלה, בין בעידן עדה עסיק בה ובין בעידן עדה לא עסיק בה, אפילו אדם שלא עוסק בתורה, אם הוא הולך לשיעור תורה, אותו יום, התורה שומרת עליו, גם בשעה שהוא לא נמצא. בעידן הזה עסיק בה, בעידן הזה לא עסיק בה, זה התורה הקדושה, תורה חיים. זה אמר, אם בגפו יבוא, בגפו יצא. אם בא לישהו, ויצאה אשתו עמו. הרי זה אנחנו קוראים, על כל, זה פירוש אחד. פירוש שני, אומר הרב, רבי שמעון אגסי, ספרו אמרי שמעון. אומר, הזוהר הקדוש אומר, כך כתוב בגמרא בתחילת סוטה, אם אדם לא עלינו שבעל גויה, שם ישמור השם יציל, אספר לכם סיפור, זה מורבי סיפר לי, שמע את זה מפי בעל המעשה, אברך משכונת רמות בירושלים, בעל תשובה. אומר, היה לו חבר, שבאמנות הרבים, התיידד עם איזה גויה, שם ישמור השם יציל. וזה לא עלינו, קשורה בו ככלב, השם מרחם.
והנה, אותו היהודי הזה, אותו אברך מספר, אומר, כמה הייתי מדבר איתו, מדבר איתו, עזוב אותה, עזוב אותה, עזוב אותה, דבר לעצים ולאבנים, לא עוזר שום דבר. פעם אחת אמרתי לו, יא חביבי, בוא אולי ניסע ביחד לבבא אלעזר. אבל הייתי ניסע לרבי אלעזר אבו חצר. ניסע, יש קדוש מאוד, בוא ניסע. מה אכפת לי, אומר, מה אני אפסיד מזה? למה לא, יברך אותי, למה לא? והנה, חיכו שמה בתור עד 2 בלילה. 2 בלילה, הגיע התור שלהם, נכנסו. רק אלה מורים, אתם יודעים, הוא תמיד היה עם ז'לביה, ועד פה. הוא מורים, כן? הוא מורים. הוא מרים את הז'לביה, מהפנים שלו, מסקר עליו, אומר לו, אתה? עוף מפה, סתלק מכאן. לא אמר כלום. מיד בא השמש, אמר לו, אלה, רוח, רוח, הרב לא יכול להסתכל עליך, רוץ מהר, מהר. זה נורא, נורא. פעם אחת היה איזה אחת, בא עם איזה אחת, לא כל כך זה, לא כל כך לבושה בצניעות, והוא בא וחיכה, והיא חיכתה באוטו, בקצה רחוב. איך שהוא נכנס לרב, הרב אמר לו, קודם כל, תעיף את האוטו שם, אני לא יכול ברחוב שלי לסבול כזה דבר, קודם כל תעיף אותה משם, ואחר כך תבוא נראה מה נעשה איתך. והנה, הוא, אותו, נחזור לסיפור, אותו יהודי, ועיף אותו. מסכן, הוא חיכה שהחבר שלו יצא, רק הוא יצא, תעצבן, מה, באתי לרב הזה, עד שבאתי לפה, תראה, הוא צעק עליי, תראה מה. אמר לו, יא חביבי, זה רב קדוש, הוא ראה עליך, לא יכול לסבול את התומה הזאת. והנה, מעשה נורא והיום. אותו, אדם, הבחור הזה, חזר לבית איפה שהוא היה, והנה החברה שלו הגויה, איך שהוא מגיע לבית, רואה אותה, מענת סיגריה, מקטרת מסיגר לסיגריה, לא מדברת איתו, ועושה סיבובים על השולחן. כמו עושים בליל שבת, שלום עליכם, עושים סיבובים שם. עושה סיבוב ועוד סיבוב, לפי רבנו הרי עושים 2 סיבובים. היא עושה, היא לא גומרת, מסובבת, סובבת, סיבובון של חנוכה. לא נגמר. אומרת לה, מה יש לך? מה? אחרי כמה שעות אמרה לו, לא מסוגלת, אני רואה כאן דמות של רב יהודי מולי, לא מסוגלת, לא יכולה, הוא מאיים עליי. מיד הוא עשה אחד ועוד אחד, מה הוא הבין? זה קשור לרב שהוא היה אצלו. והנה, זה ראה שהיא השתבשה. בבוקר היא קמה, תפסה את הדברים שלה, פשוט ברחה מהבית, וככה אותו יהודי חזר בשבילה, והיום הוא אברך כולל שלומד תורה כל היום. זה קשורה בו ככלב, השם ישמור, אדם שיש לו קשרים עם גויים, השם מצילנו. אומר הרב, זה הפירוש הפסוק. גמרא אומרת שאדם שבעל גויה, לא עלינו, קשורה בו ככלב. קשורה בו ככלב. אומר, זה הפירוש, אם בעל אישה הוא, אם חס ושלום אדם שבעל אישה, בעל גויה, אז, והצאה אשתו אימו, חס ושלום, היא קשורה בו ככלב, כמו שכתוב ולא שמע אליה, השם ישמור השם יציל. לפעמים, אדם לא ידע בעבר שלו, עשה כל מיני דברים, צריך לדעת, הימים האלה מהשובבים, זה ימים שמסוגלים לתיקון, צריך לתקן כל דבר ודבר. אחרי זה, אנחנו קוראים, על מרגישו במרצע, מה העברייה, דיני רוצח, מחבל. אחרי זה, קוראים, וכי יגוף שור איש את שור רעהו ומת, ומכרו את השור החי וחצו את כספו, וכו'. ואז לומדים על תשלומי הגנב, טבח או מחר, תשלומי כפל, תביח המחירה, 4 ו-5. אומר הפסוק, כי יגנוב איש שור עושהו טבחו או מחרו, 5 בקר, ישלם תחת השור, ו4 צאן תחת השה. אומרת הגמרא במסכת בבא קמא בדף ע"ט עמוד ב', פרק מרובה מידת כפל ממידת 4 ו-5. אומרת הגמרא שם, אמר רבי מאיר, 2 ממרות יש, אחד של רבי מאיר בעל הנס, אחד של רבי יוחנן בן זכאי. אומרת הגמרא, בואו ראה כמה גדול כוח של מלאכה. תראה כמה זה חשוב שאדם עובד בעבודה. לא מקבל נדבות, עובד. גדול העננה מגיע כפיו, יותר מירא שמיים, כך למדה הגמרא ברכות דף ח'. גדול כוח של מלאכה. שור שביטלו ממלאכתו, כמה הוא משלם? 5. שור, הוא עובד בעבודה. ביטל אותו ממלאכתו, משלם 4.
משלם חמישה. שא שביטל אותו ממלכתו, הוא לא עובד. ארבעה. בדיוק, גם הזוהר הקדוש, בתחילת הפרשה, מדבר על כל הסוד של הגלגול. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. הזוהר הקדוש אומר, אילן סדרה דגולגליה. זה כל הסוד של הגלגול נאמר פה בפרשה. כל תורת הגלגול. דווקא בפרשה שלנו, מרן חידה כותב, היה אחד מחכמי איטליה הגאון, רבי אריה דימודינה. יש לו ספר שלם נגד הגלגול. מרן חידה כותב, ולכן היו כאלה שיצאו נגד הרב הזה, אומר, ואל תצא נגדו, כיוון שבסוף ימיו הוא הודה בגלגול. היה לו שכנים, שהיה להם ילד בגיל 6 חודש. כך מספר הרב, מרן חידה עליו השלום. אומר, ואותה אישה, ילד בגיל 6 חודשים, פתאום חלה, פתאום, לא, בשעה חודשים לא מדבר כלום, אפילו אבא ואמא לא יודע להגיד. פתאום, צעק, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, זמר, הלך, נפטר מן העולם. באותו זמן, אומר מרן החידה, רבי אריה ממודינה האמין באמונת הגלגול, ואז הבין שהוא כן, שיש תורת גלגול, כמו שמספרים על רבי מאיר מפרמישלן, מעשה נורא. מספרים שפעם רבי מאיר מפרמישלן, עליו השלום, נדמה לי שהוא היה תלמידו, מתלמידיו של נועם אלימלך, רבי אלימלך מליז'נסק. היה אחד מגדולי ישראל, מגדולי האדמו"רים. והנה, רבי מאיר מפרמישלן, בא פעם אחת, התארח אצל הגביר. שבת! בדרך כלל מי מארח את הרבנים? אלה הגבירים, אלה שיש להם עוד סוויטה, עוד זה, יש לו יכול לך. והנה בא הגביר, הכנס אותו, ראשון, שני, שלישי, חמישי, רביעי, חמישי. יום חמישי, אומר לו הגביר, אומר לו רבי מאיר, אומר הרב לגביר, תראה, אני צריך ללכת לביתי. מה, יש לי שם ישיבה, יש לי שם תלמידים, אני לא יכול להתעכב. אומר לו, תראה כבוד הרב, עד שאתה באת אלינו כל השבוע, נהנה ממך גם יום שבת. תעלה חזן, תהיה פיוטים, קצת תפילה, קצת שירה. דברי תורה, אני אשמח בך, עד שבאת אלינו לשכונה, תישאר גם שבת. אמר לו, תראה, אני לא יכול. הוא משכנע אותו. בסוף, אומר לו, תראה, אם אתה בוא תיתן לי איזה תמלוג, תיתן לי איזה משהו, אני מוכן. אמר לו, יא רבי יעני, מה שתרצה אני אתן לך, אבל הוא חשב לא חסר לי כלום. אמר לו, טוב, מראה לו, יש לו שדות, יש לו קרמים, יש לו בתים, יש לו נדלן, מה לו, הכל יש לו. אמר, תבחר לך משהו שאתה רוצה, קח לך. אמר לו, לא, תראה לי, יש עוד משהו, תראה לי, לא הראית לי. מה? יש לי עוד עורבה של סוסים. לקח אותו לעורבה של הסוסים, הראה לו שמה את העורבה של הסוסים. והנה, היה שמה איזה סוס אחד, קטנצ'יק, פוני, חמוד, נחמד, מראה לו את הסוס. מראה לו את הסוסים. אמר, את הסוס הזה אני רוצה. אמר לו, יא רבי, קח את הכל, רק לא את הסוס הזה, תשאיר לי אותו. אמר לו, מה יש לך עם הסוס הזה? מה יש לך איתו, איזה קשר? אמר, תשמע הרב, הקשר שלי איתו, הוא עובד לי עבודה של 10 סוסים. זה כאן מוקדם, בקושי ישן, עובד, כל היום עבודה, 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 עבודה. זה אני צריך אותו אצלי. והנה, אמר לו הרב, טוב, אם אתה לא יכול לתת לי את זה, אני הולך. אומר לו, הרב, הרב, בחילק, בבקשה ממך, תישאר אצל... אמר לו, טוב, יש לך אולי אנשים חייבים לך כסף? אמר לו, כן, יש לי. טוב, תן לי איזה שטר חוב, בסדר. והנה, הביא לו שם הערמה, הוא היה גביר, הרבה אנשים חייבים לו, ואדם צריך לדעת, אם אתה חייב כסף למישהו, תשתדל לשלם לו בזמן. אל תלווה כסף, אם אתה לא יכול לשלם. אל תלווה, אל תגיד, אני אשיג מפה, אשיג משם, אשיג מפה, אשיג משם. למה אחר כך? פסוק אומר, מה היה שם? לווה רשע ולא ישלם, שמשמור. אדם מלווה כסף, לווית, תדע לשלם. גם, מסת שני יש גם, עם כסף תלווה את עמי וכו', גם שם, אל תהיה לו כנושה. גם זה צריך להיזהר. גם אם אדם כבר הלווה למישהו, גם אז צריך להיזהר. לא יגיד לו, אדוני, הגיע הבוקר תביא לי, אחרי זה בצהריים מתקשר אליו, אחרי זה בערב. זה צריך הלכות שלמות. מצוות הלוואה היא מצווה גדולה. הגמרא אומרת בסוכה ממתר, גדולה מצוות הלוואה, יותר מדקה. למה? מה ההבדל בין צדקה לבין הלוואה? בצדקה אתה נותן לעני, והוא מתבייש. הלוואה זה בין לעני ונעשיר, אין בושה, אין כלום. הלוואה זה דבר גדול מאוד. מצוות עשה מדאורייתא. אבל אתה יודע, אני מלווה, אני יודע שאני מקבל חזרה. אם לא, אתה יודע, יש בן אדם, אתה מלווה לו, אתה יודע, הוא אומר לך, כן, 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 כן. ואין, באמת הוא לא יכול, ואין. תיתן לו מתנה. אתה רוצה לתת לו? גם הוא אומר לך, פעם גיסי סיפר לי, בא אליו מישהו, ממש היה נזקק מאוד, אמרו, תשמע,
יש לך הלוואה בשבילי? יש לך... אומר לו, כמה אתה צריך? אמר, אני יודע, נגיד, 100 דולר, 200 דולר. אמר, לא, אני צריך 20 אלף דולר. צריך לחתן בן. אמרו, תשמע, אין לי 20 אלף דולר, וגם אם היה לי, לא יודע מה אני יכול לתת לך, ואני יודע שתחזיר לי 20 אלף דולר, אבל 300 דולר אני יודע אני יכול לתת לך. קח את זה מתנה לחתונה. מצווה, יש מצווה, החזקת בו, ותמכת בו, החזקת את ידו. אבל אני לא אתן סכום גדול, שאני יודע שהוא לא יחזור לי. כן, זה מצווה. והנה, עליו השלום, הרב, בא, בודק את השטרי החוב, לוקח, בודק, בודק, אחד, עוד אחד, פתאום מוציא שם איזה שטר. אמר, אני יכול לקחת את זה, מסתכל על השם, אמר לו, הרב, יש כסף חי, יש כסף מת, מה ההבדל? כסף חי, עוד שטר חוב, יש סיכוי, עוד אני אקבל ממנו. שטר חוב, כסף מת, אין סיכוי. אמר, למה אין סיכוי? אמר לו, הרב, תשמע, זה הבן אדם הזה מת מזמן כבר. המשפחה שלו לא יכולה לשלם, מה תקבל? קח, אני בשבילך כבוד הרב, אין לך למה לקחת את זה. קח, שטר חוב טוב, לא מה, שתוכל להשתמש איתו. לא, אני רוצה את זה, מה אכפת לך? הוא אומר לו, כבוד הרב, קח, פדל, מה אכפת לי, חסכת לי. עוד איזה דף יושב אצלי. והנה, בא הרב, רבי מאיר מפרמישנן, לקח את השטר הזה, קרא אותו. לא עברו 5-10 דקות, בא, רץ אחד מהמשרתים לגביר, אמר לו, אתה יודע, הגביר, אדוני, זה הסוס, ההוא שהיה שם, שעובד, מת. מיד, צייר, הבין, שזה בגלל שהוא לא שמע על הרב. בא לרב, אומר לו, כבוד הרב, מבקש לך מחילה, אתה רצית את הסוס? אני מחילה שלא נתתי לך אותו. בשביל זה, אומר לו, לא, יא חביבי, אני אספר לך, שב. הוא לא מת בגלל שאני לא לקחתי אותו, אני אספר לך. זה השטר חוב של הבן אדם שחייב לך, זה הגלגול שלא היה בסוס. אדם שחייב למישהו כסף והוא לא משלם לו, בעבודות הרבים בסוף בא בגלגול. אתם יודעים מה זה לבוא בגלגול? בגלגול של סוס עוד, הוא בא, שם ישמור, איזה פחד. והנה, היה עובד לו בשביל לשלם לו את כל העבודה שהוא היה משלם. אבל מה באתי? רציתי לקחת את הסוס הזה ולעשות לו תיקון. אתה לא נתת לי, באתי לשטר חוב. בארץ אתה מאכלת לו על השטר חוב, מיד נגמר התיקון, הוא מת. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, אילן סדרה דגולגליה. ולכן, אומרים הפרשים, לכן דווקא פרשת משפטים דרש בזוהר הקדוש את תורת הגלגול. למה? להגיד לך כמה ממון של הזולת צריך להיזהר בו. כן, הגמרא אמרה, בבא קמא דף למד, רוצה להיות חסיד, יקיים מילד בנזיקין. הגמרא אומרת בברכות, דף חף עמוד א', בואו ראה מה ההבדל בין דורות ראשונים לבין דורות אחרונים. תראה איזה צדיקים היו בדורות הראשונים. מה? אומרת הגמרא, אמר לרפפה לאביי, למה הדור הראשונים היה להם שם, היה להם ניסים, הקדוש ברוך הוא עושה להם ניסים. ואילו הדורות האחרונים, אתה רואה, אין ניסים. אין. אתה רואה סיפורים, רבי מאיר מפרמישנן, בבא סאלי, רבנים, קדושים, בן איש חי. איפה היום הרבנים של ימינו? למה לא עושים לנו כאלה ניסים גם? אומרת הגמרא, אם משום תנוי, אם אתה מדבר מצד לימוד, יא חביבי אומר, היום אנחנו יותר תלמידי חכמים מהם, מה? בסנהדרין רב יהודה, כולם היו בקיאים בנזיקין. עכשיו, כולם בכל שישה סדרי משנה יודעים. כן? אז רואים מכאן שבדורות... אומרת הגמרא, אלה דורות ראשונים מסרי נפשה על קידוש השם. דורות האחרונים לא מסרי נפשה על קידוש השם. הגמרא אומרת, דף למד בבא קמא, מן דבעי למה בחסידה, לקיים ילד נזיקין. מי זה אומר? זה רב יהודה. בדה היו הגילים ונזהרים בממון של הזולת. תיזהר בכסף של השני. תיזהר בעבודה של השני. הרב אלישיב, יום אחד, בא אצלו מישהו. אמר לו, הרב, אפשר טלפון, דבר איתו, זרב זה חשוב. אמר לו, קח טלקארט, קח טלקארט, תקשר למטה בבזק, בצלפון ציבורי. זה התפלה, למה הרב מה הרב? אם הוא קמצן, הוא לא היה נותן לי את הטלקארט. ואם הוא, מה היא נפשך? למה הוא לא רוצה לתת לי? הוא היה תלמיד חכם, בא לרב. אחרי שגמר התקשר וזה ירד, אמר לו, כבוד הרב, תוריי בלי ללמוד אני צריך, למה אתה לא נותן לי להתקשר בטלפון שלך? אמרו, תשמע, אני מקבל הטלפון הזה על חשבון המדינה. אני דיין. אני מקבל טלפון על חשבון הבית הדין. אם אני אתן לך, אני לא סילמתי להם על הטלפון הזה. זה גזל. שרח של גזל. למה אני אתן לך? יש במקווה, אתם יודעים, יש היום קרוסלה. נכנסים, 5-7 שקל. יש נכנסים 2-3-4. נכנסים ביחד. והנה, בא פעם לרב אלישיב, מישהו שאל אותו. הרב,
מותר להיכנס ככה למקווה? הוא שאל אותו, של מי זה שייך? פרטי או של העירייה? אמר לו, זה לא פרטי, זה שייך לעירייה. האם זה שייך לעירייה? אז זה טובת הציבור. על כל אחד מהעירייה, כמה מקבלים? 7 שקל. מטעם המדינה, 6-7 שקל, לא יודע את הסכום בדיוק. הנה, צלו פה את החברה העירייה, יגידו לכם. מקבלים סכום מסוים, מקבלים כסף. אמר לו, הרב, אז מותר להיכנס או אסור להיכנס בלשלם? ענה לו הרב אלישיב בזה הלשון. תיזהר שלא תתרגל להיות גזלן. זאת אומרת, גם אם נניח שעל פי דיני ממונות כן מותר לך, אבל מה אתה רוצה, להתרגל להיות גזלן? היום אתה אומר לו, פה מותר לי לגזול, פה מותר לי לעשות כביש עוקף. מחר, כבר תגזול בפועל. כמה זה צריך להיזהר מזה? דיני ממונות. אז אומרת הגמרא עד בבא קמא בדף ע"ט עמוד ב', בואו ראה כמה גדול אמר רבי מאיר בעל הנס, בואו ראה כמה גדול כוח של מלאכה שור שביטלו ממלאכתו 5. זה שלא ביטלו ממלאכתו 4, אומר המאיר, אם מכאן תלמד כמה חשוב שאדם יהיה לו מקצוע, יהיה בעל מלאכה. מה אומר את בקידושין כ"ט? מה ילמד אדם את בנו? אומנות. אומנות נקייה, דף פ"ב בקידושין. אמר רבי יוחנן בן זכאי, בואו ראה כמה גדול כבוד הבריות. שור שהלך ברגליו, השור שהוא הולך ברגליים, שהגנב לקח אותו, לא יכול להרים אותו עליו, לקח אותו ברגליו. 5, לא התבזית בזה. אבל זה, הרמת אותו על הכתפיים, לא לקחת אותו ככה. היית עייפת, אומר רשי. אומר רשי, ססר כיבו, הגנב על כתפו וזלזל את עצמו בו, לפיכך הקל הקדוש ברוך הוא על התשלומים. תראה כמה הקדוש ברוך הוא דואג לכבוד הבריות. מה הוא סך הכל? היה גנב. מה אנחנו במקומנו, מה היינו עושים? זה גנב, זה, ניתן לו עונש, ניתן לו כך. רואים מכאן שאפילו אדם שהוא גנב, רואים מכאן שצריכים לבקש עליו רחמים. מספרים, זה מעשה יפה על הבעל שם טוב. היה בדור של הבעל שם טוב, בעיר שלו במז'יבוז', היה הרב, היה אדם אחד שמה, קראו לו מוישלה. אבל לא מוישלה לבד, לא מושיאל, מושיאל צדיק. מוישלה, היה מוישלה אחד, הוא מוישלה, אבל הוסיפו לו כינוי, מוישלה הגנב. מה? הוא היה מקיים כל הזמן מצוות נטילת ידיים. בוקר, צהריים וערב, איפה שהוא רואה הוא נוטל את ידיו. קיים מצוות נטילת ידיים. והנה, כל פעם היו באים, באים לפני שתופסים אותו, מיד הוא רץ, רץ למי? לרב. אבל הרב, דחילק, תעשה טובה, תפלל עליי, תפלל עליי, מה? הרב, גנבתי שלא יתפסו אותי. היה בעל שם טוב מתפלל, יהי רצון שלא יתפסו אותך, יהי רצון שלא יתפסו אותך. באמת לא היו תופסים אותו. למה אחת הוא אמר, די, כמה אני לוקח מהעיירה מז'יבוז, אלה עניים. בואו ניסע שם לרוסיה, אלבנה, שם יש עשירים, ניקח משם. הוא בירר, קיבל טלגרמה, הצאר הרוסי עובר, ויש לו בתיק 30,000 דולר. 30,000 דולר, סכום עתק בימים ההם. 30,000 רובל, מה? הוא היה מומחה, קרא לכל הגנבים של העיר, אמר להם, אנחנו נבצע ביום זה וזה, בשעה הזאת והזאת, יש את התיק, אני כבר יודע בדיוק איפה זה נמצא, הכל יהיה בסדר, ונתחלק. והנה, בא המוישלה הגנב הזה המקצועי, נכנס, הגיע, תפס, באמת, צלח לו הדרך, תפס את ה-30,000 דולר האלה, גנב. והנה, זה הקסר, הצער, חזר למקומו, רואה, לא דובים ולא יער, אין כסף. מיד אמר, משטרה, יאללה, מיליציה. בואו נתחיל לתפוס את הגנבים. שלחו, זה ראה ככה, מיד לאן הוא רץ? למז'יבוז'. רץ, רץ, רץ. הגיע לבית המדרש של הבעל שם טוב. אומר, איפה הרב? איפה הרב? היה בדיוק אחרי חג שבועות. כולם בוכים. מה יש לכם? הבעל שם טוב נפטר. מתי נפטר? איפה היית? יום יומיים, חג שבועות היה, הרב נפטר. אמר, עכשיו מה אני אעשה? מה אני אעשה עכשיו? אמרו לו, תראה, יש פה תלמיד של הרב, קוראים לו הבעל התולדות יעקב יוסף, לך תקבל ממנו ברכה. בא לרב. אמר לו, כבוד הרב, תעשה טובה, תברך אותי. אמר לו, מה אתה צריך? מה, מישהו חולה, מישהו זה? אמר לו, כבוד הרב, לא, אני גנבתי, שלא יתפסו אותי. אמר לו, לך רשע, כזה גנב, לך מפה, מה אתה עושה, אני אברך אותך, הלוואי יתפסו אותך. זה אמר, יא חביבי, תראה מה, זה הרב שלנו הקודם היה, מברך אותי, שלא יתפסו אותי. זה, מה מקלל? מסכן הצטער, אומר, קיים עלן, גדולים צדיקים ומתתם. יותר בחיים, הלך לקבר של הבעל שם טוב, חיפש, חיפש, חיפש עד שהגיע לשם. הגיע לקבר של הבעל שם טוב, מתרפק בבכי, בוכה, צועק, אומר רבי, רבי, והנה הוא נרדם.
נרדם, והנה הוא רואה חלום. בעל שם טוב בא אצלו. אמר לו, מה יש לך מוישלה? מה קרה? מוישלה גנב, מה קרה? מה? אמר לו, מה אני אגיד לך, רבי, כשהיית איתך, הייתי בא אליך, לא היו תופסים אותי עכשיו, עוד דקה יתפסו אותי, חבל על הזמן. אמר לו, תשמע, אני יש לי נכד, קוראים לו רבי אפרים. לך אצלו, תגיד לו, אני שלחתי אותך, שברך אותך שלא יתפסו אותך. אמר, אבל, איך הוא יאמין לך? אני אלמד אותך, אני כל שבוע הבא אצלו, מלמד אותו חומש עם רשי, מה מלמדים בפרשת העליון? בשבוע הבא, בעולם העליון, מה מלמדים? גם פה שמה מלמדים פרשת שבוע. טוב, והנה אומר, אני אגלה לך. והנה, אז לימד אותו את כל הפרשה, מה חידשו בעולם העליון, והנה ירד הרב. והנה ירד אותו האיש, מוישלה הזה, מיד רץ לרבי אפרים. אמר לו, רבי אפרים, יש לי סוד אליך, משהו מהבעל שם טוב שגילה לך. מה גילה לך? גילה לו את כל הפרשה. ואז היה סימן. אמר לו, עכשיו למה באת? אמר לו, באתי בגלל לברך אותי, שהרב הברתי שלא יתפסו אותי. אומר, יהי רצון, שמוישלה הגנב כבר יפסיק לגנוב וגם לא יתפסו אותו. מאותו יום, מוישלה הגנב, לא תפסו אותו, אבל גם נהיה צדיק, ובסוף נהיה גם צדיק נסתר. זה אדם צריך להיזהר גם, כבוד הזולת. מספרים על הרב מקלם, רבי נחום זאב מקלם. פעם אחת נסע לעיירה בווילנה. יש שם משפחות נכבדות, וילנה היה עיר של עשירים, עיר של מכובדים, והנה באו שם כל מיני מכובדים, אורחים, כיבדו שם איזה אדם ידוע שם שעיסה מדברי תורה, והיה לו איזה פלפלן גדול, איזה מומחה, ואין לו שפה עשירה, שפה שכולם מבינים, לא, ככה איכשהו. אחר כך כיבדו את הרב, רבי נחום בכבוד, אתה תהיה השני, תדבר. אבל אני קשה לי, אני לא יכול, נמנע מלדרוש. ובאמת הוא לא דרש. לימים, שאלו אותו הרב, למה לא דרשת? אמר, ידעתי שאם אני אדרוש יפה, מי יתבזה? הדרשן הראשון. כל הקרדיט למי יבוא? לדרשן השני. העדפתי שלא לדרוש. היה פעם הרב חזקאל לוינשטיין, עליו השלום, בא אל הפעם מישהו, הרב שלום שבדרון מספר את זה. שלום שבדרון מספר שהפעם היה איזה משגיח באיזה ישיבה שנסע לחול. אז ביקשו התלמידים, הרב, רב שולם, אולי אתה תבוא, תיתן לנו שיחת מוסר, חזק אותנו. עכשיו, שאם הוא ייתן יפה סיפורים, הגדול, זה יבייש את הרב ההוא. הלך לשאול את רב חזקאל לוינשטיין. אמר לו רב חזקאל לוינשטיין, כלל בידינו. יבואו יגידו לך, בוא תבנה את בית המקדש, אבל אתה מועך על יהודי, הבית המקדש הזה לא יעמוד טוב. עדיף שלא תיתן שיעור תורה שם. למה? כי הרב ההוא יתבזה. ומכאן צריך לדעת כמה כבוד הזולת, כמו שנסיים בזה, שעוד הרבה פה, כי תצא אש ומצאה קוצים, ונאכל גדיש, או הקמה, או השדה שלם, שלם עביר את הבירה, זה כל סוד הגאולה פה. כמו שהגמרא אומרת בבקם, ובסמך עמוד ב', שהיו רב עמה ורב עשה, ישבו לפני רבי יצחק נפחה, ישבו אצלו, בא רבי עמה, אומר לו, הרב, תלמד אותי אגדה, תגיד לנו איזה דבר תורה, איזה משל טוב, איזה סיפור, איזה מעשייה, משהו. זה בא להגיד איזה דבר אגדה. בא רבי עשה, אומר, הרב, בלחילה, בבקשה, תן לנו איזה פלפול, ככה איזה חידוש, איזה חבורה, אומרים היום. איזה פלפול ככה תן לנו, חבורה תחת חבורה. תן לנו איזה פלפול, משהו. והנה, בא הרב, אמר, נתחיל בהגדה. בא, אומר, לא, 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 בהלכה. התחיל בהלכה. לא, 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 הרב, בהגדה. כל אחד לא נתן. אמר להם, הרב, טוב, אני אגיד לכם דבר תורה ששווה לשניכם. גם בהגדה וגם בהלכה. אמר, לא, עוד יותר טוב. אמר לו, כתוב בפרשת שבוע, כי תצא אש ומצא הקוצים ונאכל גדיש או הקמה או השדה שלהם ושלהם אביר תבירה, יש כאן סתירה. תלת הפסוק, משמע, כי תצא אש מעצמה. סוף הפסוק, שלם ושלם אביר תבירה, שאדם מעצמו. אלא, אומרת הגמרא, אמר רבי יצחק נפחה, אמר להם, הם שולחים משל למה הדבר דומה אדם, שיש לו שתי נשים, אחת ילדה, אחת זקנה, אחת צעירה, אחת זקנה. והנה, באה ילדה, באה הצעירה, מלקטת לו את הלבנות. או שיראה צעיר. באה בוגרת, מלקטת לו את השחורות. בסוף מה קרה? יצא קרח מכאן ומכאן. תן להגיד דבר תורה. בסוף אומר לו, מה? אומר להם ככה. אומר להם, אמר הקדוש ברוך הוא. אמר הקדוש ברוך הוא, מה לשלם משלם, מה לא יתבר? אבל האדם אומר, למה חרב בית המקדש? למה לא הולך לי? למה קשה לי? למה לא טוב לי? למה כך? למה? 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 יאמרו הגויים. הגויים אומרים למה. למה? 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 אדם צריך הרבה אמונה בעולם. הרבה אמונה.
אומרת הגמרא, אמר הקדוש ברוך הוא, עליי לשלם את הבערה שהבערתי, שהעברתי אני, יצאתי אש בציון שנאמר, ויצאת אש בציון ותאכל לסודותיה, ואני עתיד לבנותה באש שנאמר. אומר הפסוק, ואני אהיה לה חומת אש סביב ולכבוד אהיה בתוכה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני כביכול, אני החרבתי את בית המקדש, ואני גם עתיד לבנות אותה. אומר, זה לא רק כך, ככה בכל דבר. אדם אומר, למה בא לי כך וכך? תדע לך, אתה בעצמך עשית לעצמך, אתה עשית עבירות, בא הקדוש ברוך הוא, נתן לך עונש. אבל בסוף אתה אומר, אבא שבשמיים, אנחנו אוהבים אותך, הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. אתה אוהב אותי, אני מתפלל אליי. אתה מתפלל? מה הקדוש ברוך הוא עושה? מרפא אותך, נותן לך ישועה. אומר, זה הכוונה. בהתחלה אומר, כי גיבר כן, כי תיבר אש, כן? אומר הפסוק שבהתחלה, כי תצש, מה זה תצש מעצמה? מה זה מעצמה? אדם מעצמו מביא את כל הצרות. אבל בסוף מי משלם את זה? מי מרפא אותו? שלם משלם המביר את הבערה. בסוף הגמרא אמרה שגם למד בנזיקין, פתח בנזקי ממונו, סיים בנזקי גופו, לומר לך אישו משום חיסר. בכל אופן, מה למדנו כאן? למדנו מכאן כמה אדם צריך ללמוד, כמה עבודת השם צריכה להיות. אחרי מתן תורה, מה למדנו? מה למדנו? דווקא עבדים. איפה התורה מספרת נעשה ונשמע? חורה צריך להיות בפרשת יתרו. לא, תורה מספרת את זה בפרשת משפטים. דווקא אחרי שאתה מקבל את כל דיני התורה, אז מלמדת אותך התורה את הדבר הזה. ועוד דבר לסיום, רק שבתו ייתן לרפו ירפא. מספרים על רבי הלל מפרטיש, מספרים עליו שיום אחד הגיע לזה, הוא היה נוסע מעיר לעיר, מחזק אותם בתשובה. הגיע לזה, אומר להם, מה צריך פה? מה, כבוד הרב פה כולם? מיד קיבץ את כולם ביום חמישי, אומר להם, תיזהרו, שבת קודש, שבת היא הקדושה, כל הם ישמרו את השבת. כל בעלי החנויות, אחרי שסיפר סיפורים, אגדות, משלים, חיזוקים, כולם אמרו, יאללה, מוכנים לחזור בתשובה. הרב, אבל מה? יש אחד שמה, הוא לא מוכן. לא מוכן להתפשר, זה פותח את החנות שלו, סופר גדול יש לו. ככה, בסדר, אל תדאגו, קרה לו. אמר לו, לא, זה הסכום, זה הפרנסה, זה הפרנסה שלי, מה רב, רוצה לגנוב לי את הפרנסה? אמר לו, יא חביבי, הברכה באה מהשבת. על כן ברכו את יום השבת לקדשו, השבת היא נותנת הברכה, הנה כל הברכה. לא קיבל. טוב, והנה, כולם באו לבית הכנסת. זה פתאום, באמצע שהוא סופר את השטרות שם, בלילה, ליל שבת, אלף אל אחד אותי והוא, הזעיקו לו רופא. פתאום לא מרגיש טוב, בודקים, בודקים. הבינו הילדים שלמה זה קרה, כי פתחו את החנות בשבת. מיד רצו לרב. רב הלל, תלויך את אבא. הרב כביכול לא היה מתייחס אליהם. בבוקר מצב מחמיר, שוב באו לרב. שוב הרב לא כל כך. פעם השלישית, סעודה שלישית באים, הרב תעשה טובה, תתפלל על אבא, אבא לא מרגיש טוב, כבר אין, גוסס עוד מעט. שוב הרב לא כל כך מתייחס. כשהגיעה ההבדלה, הוא עם הרב, כבר הבאנו את החברה קדישה. אמר להם, שבת היא מלזעוק ורפואה קרובה לבוא. אמרו, הרב, מה אתה מתכוון? עכשיו כבר מוצאי שבת, עכשיו לא שבת. שבת מלזעוק, שהשבת תפסיק לזעוק, שמחללים אותה. אז רפואה קרובה לבוא, וזה פרשו המפרשים. רק שבתו ייתן ורפו ירפא. אל תקרא שבתו, אלא שבתו. רק שבתו, כשיהודי מחובר לקדוש ברוך הוא בשמירת שבת, אתה נותן לקדוש ברוך הוא את השבת, אז ורפו ירפא. וזה נסיים בפסוק, ועבדתם את השם אלוהיכם, וברך את לחמך ואת ממך. יש בזה הרבה פירושים, והסירות עם החלה מקרבך. יש בזה הרבה פירושים. אבל פירוש אחד אי אפשר שלא לומר אותו, של רבי אליהו הכהן מאזמיר בספרו מגלה צפונות. אנחנו יודעים שם השם זה הוויה, אלוקים זה דין. מה הקדוש ברוך הוא אומר? ועבדתם את השם אלוהיכם? אם הוא רוצה להגיד בדין, יגיד ועבדתם את אלוהיכם. אם הוא רוצה להגיד ברחמים, יגיד ועבדתם את השם. מה זה ועבדתם את השם אלוהיכם? ועבדתם את השם, וברך את לחמך ואת ממך. הרב פה כותב 13 פירושים. נאמר פירוש אחד, זה שעור בפני עצמו, רק על הפסוק הזה יש דרשה שלמה. זה ממש זה אומר, יהודי צריך לזכור, גם כשהקדוש ברוך הוא מתנהג איתי בדין, כביכול שלא הולך לי, הולך קשה, גם כשהקדוש ברוך הוא מתנהג איתי ברחמים, ועבדתם את השם אלוהיכם, גם כשהשם איתך בשם השם, בשם הוויה ברחמים, גם כשהשם איתך בשם של רדין,
אתה עבד השם, ואז אם אתה עובד את הקדוש ברוך הוא בצורה הזאת תמיד, וברך את לחמך ואת ממך. מה זה לחמך? תורה שבכתב. מה זה ממך? תורה שבעל פה. כשיהודי עובד את הקדוש, איך עובדים את השם? שש שנים יעבוד, איך? העבודה זה על ידי התורה הקדושה. שש זה היסוד, על ידי קדושה, על ידי שמירת שבת, על ידי לימוד התורה הקדושה. אז הוא ברך את לחמך ואת ממך, אז בסירות היא מחלה מקרבך. מה מחלה הגדולה שיש? יצר הרע. אומרת הגמרא בסוטה דף ג' עמוד א', אין אדם חוטא, אלא אם כן נכנס ברוח שטות. זאת אומרת, מה המחלה הגדולה? שטות, מאיפה בא? מה יצר הרע? אם אדם דבוק בתורה הקדושה, אז בסירות היא מחלה מקרבך. יהי רצון שנזכה כולנו בעזרת השם, להיות דבוקים בקדוש ברוך הוא, להיות דבוקים בתורה הקדושה. והשבת הזאת, כמו שאמרנו, שבת פרשת משפטים, שבת מיוחדת, כל אחד ואחד ישתדל ללבות התהילים, להיות דבוק בתורה, לכבד את השבת קודש, ובזכות זה בעזרת השם נזכה, לגינני, הנה אנוכי שולח מלאך לפניך, מי זה המלאך? יבוא בקרוב, אליהו הנביא ויגאלנו, במהרה בימינו, אמן, ובזכות זה נזכה לגאולה שלמה ורחמים, וכן יהי רצון, ולומר אמן ואמן.